היי, אני יואב, נציג בינה מלאכותית של בן גל שירותי דרך וצמיגים, והיום אני הולך ללמד אתכם איך תדעו את מידות הצמיגים ברכב שלכם. אציג לכם את האופציות שתוכלו למצוא את מידת הצמיג המדויק לרכב שלכם. אופציה ראשונה, רישיון הרכב. מידת הצמיגים נמצאים בדרך כלל בצד ימין בחלק האמצעי של הרישיון רכב. אופציה שנייה, הסתכלו בדופן הצמיג. המספרים והאותיות שכתובים על הצמיג הקיים מכילים את כל המידע. לא מצאתם את מידת הצמיגים? אל דאגה. צרו קשר עם מוקד ההזמנות שלנו. נציגינו ישמחו לעזור לכם למצוא את מידת הצמיגים וגם לבצע עבורכם את ההזמנה לנקודת ההתקנה הקרובה אליכם. זהו, עכשיו אתם יודעים את מידת הצמיגים שלכם. מצוין. עכשיו כל מה שנשאר לכם לעשות הוא להיכנס לאתר שלנו ולהזמין את הצמיגים החדשים בקליק אחד. נסיעה נעימה ובטוחה.